היה זה ליל חורף קר בשנת 1967. הייתה סערה בכל העיר. אבל מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, אתם שואלים? אז מה שהשתנה זה שילד אחד מצא קלטת שבעוד הרבה עשורים תשנה את העתיד. מה יש בקלטת הזו? סרטון החזרה ששר דאז הערוץ הרשמי לערוץ יוטיוב שלו אחרי שלושה שבועות של בין המצרים. אבל מה שיש בקלטת הזו התממש עד בשנת 2021 בקיץ. בואו ותראו את מה שקרה שם. הקשיבו, הקשיבו, שר דאבר, כמי שמי חזר לעלות סרטונים עד מעוד החדשה, כל יום חמישי בשעה שש בערב, כמו שהיה לפני בין המצרים. הו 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 הו